Ich rede schon gewollt, das, was es einmal geheißen, auf die Teere Nachlass gehen, Eretz, Knaan, aber mich kaufe ich Israel durch Manuno, schon Eretz, wo das gewinn je Riche von dem Oton ist, es Eretz Knaan, sie geworden Eretz Israel. כל ההיסטוריה של ישראל הייתה רצופה במלחמות, במאבקים, בהישרדות. והנה שהשם הגדול, הקדוש ברוך הוא עזר, כך הוא אמר, עזר לנו, לעם ישראל. הייתה מלחמת ששת הימים. שחררנו את הארץ בעצם, שחררנו את הארץ. במקום לקבל את הכל באהבה, בשמחה, לדעת להכיר תודה לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את כל הארץ הזאת. ועכשיו מדברים, נחזיר. דוס קומני, דוס עודי רייבשטר אוגטון, ונוטוס אוגי גם לוס ישלהם נחלס גויים. אידן זה אין על דרוסקים בלבטים. ידביל תוגם משתיק ונרסול, סיני טייר, דוס לוס ישלהם, דוס את עודי רייבשטר גגם, עזי ועיד קונית ורנקין גויים. סי גיבורן גבורן עיד, עוד עזי איזר כל ימי חיום, ביום הדין וביום הדיוס, ארכון מבטא זה נרקום פונדות הווי. או בזון הדפר ואת השינוי, את ארצינו ואדמסינו, דפר ודליד את הווי גם בפייר שלי. הרגשנו שהרב הזה כואב את הכאב של עם ישראל, את הכאב של ארץ ישראל, והוא ביקש מאיתנו, אנא, תעשו כל אחד בחלקכם, כל אחד בתפקידכם, אתה כמנכ״ל, כמי שמייצג את העדות הדתית בממשלה, תעשו משהו כדי לתקן את המצב, לשנות את המצב, את האווירה בכלל בארץ ישראל. ודוסנו חגול וסמר בייסר, אז אל גפינצר בארץ אשר אין השם אלוקך בו מרשת השונו, ויד אחרי שונו, ונרזת מתעדוסיז ארץ אשר אין השם אלוקך בו, אלמין תעדוסי כגאי הערוצי סיצורקו מנוח המדינה, ניט וייט פון לבונן, אודר פון ירדן, אודר פון מצרים וכייצא בזה.